עכשיו מצטרף אלינו גם אריאל כהנא, שלום לך, כתב מדיני מקור ראשון ואנרג'י, אני מוכרחה כספיח לדיון שעשינו כאן מקודם, דווקא להתייחס למה שקורה בלשכת ראש הממשלה. כן, השם אני מבין, עכשיו הותר לפרסום. כן, אז תן לנו ככה, אתה יודע, חדשות מאחורי הקלעים או לפני הקלעים. תראי, מהמעט שהספקתי לדבר עם אנשים שם הבוקר, ברור שהרוחות שם סוערות, גיל שפר הייתה דמות מאוד דומיננטית בלשכה שם במשך שנים, התחיל כמנהל אחרי סיורים של ראש הממשלה, הפך להיות בסופו של דבר ראש הסגל, ואפילו הייתי אומר האיש החזק, אם אינני טועה ב-2013 או 2014 נפרדו דרכיהם. 14 אני חושב. 14, אוקיי, ואז זה שפר, אבל אחרי שנים, כמו שאנחנו רואים פה בתמונות, שבאמת היה קרוב מאוד לבני הזוג נתניהו. אגב, הוא הגיע לתפקיד באמצעות שרה, באמצעות הרת ראש הממשלה שפגשה אותו בעיריית ירושלים, וכך הפעילות שלו מצחן בעיניה, וכך הוא בעצם הגיע פנימה. החליפת נתן אשל בתפקיד. נפרדו, סליחה? החליפת נתן אשל בתפקיד. הוא החליף, הוא נכנס אל עיניו של נתן אשל, כאשר נתן אשל הודח באותה פרשה. טוב, בכל מקרה, אלה האירועים ואלה הנסיבות, כמו שאמר כאן קודם, אנחנו בשלב של החשדות, נקווה לטוב. תגובת לשכת נתניהו? אני לא קיבלתי נכון לדקה הזו. כרגע יש משהו חדש בחקירתה של רעיית ראש הממשלה, שרה נתניהו? אני לא שמעתי. גם בפרשת המעונות. היום היא נחקרת בפעם השנייה, פרשת המעונות. טוב, אז אנחנו... לפני שהגעתי לפה. אז אנחנו נחכה לעדכונים של הכתבים לענייני משטרה. פרשייה רודפת פרשייה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. טוב, אנחנו נסכם את השבוע. הפוליטי שהיה שבוע סוער לא פחות. בוא נגיד, התחזית הייתה סוער ובסוף היה די יבש. חייבים לומר מבחינת התכלס. כי יום רביעי דיברנו ועשינו כאן איזשהו בילדאפ גם ביום שלישי על כך שיום רביעי הגדול הולך להיות יום רביעי בו יעלו שלושה חוקים חשובים מאוד. חוק ההסדרה, חוק המואזין וחוק חזקת הגיל הרך. ואפס, לא קרה בסוף שום דבר. חבר הכנסת סמוטריץ' שנמצא לצידי יכול גם לומר כיצד הוא הצביע בפעם הראשונה עם האופוזיציה, עם הצעת חוק של האופוזיציה, כשחוק ההסדרה בסופו של דבר הוחלט בפעם המי יודע כמה לא להעלות אותו להצבעה. בפעם הראשונה, בסדר. דחייה הראשונה, לא היה מעולם דחייה שלו. כן, לא, אבל עד שהגיע לטרומית. עבר ועדת שרים, הגיע לטרומית מיד אחר כך, אותו שבוע. כן, אבל כמה פעמים היו צריכים להעלות אותו, והוא אמרו, בוא נחכה עוד שבוע, בוא נחכה עוד שבוע. אף פעם. אוקיי. טוב, עושים לכם תרגיל, זאת השאלה. אני לא יודע, אני יודע לומר דבר אחד. חוק ההסדרה, מעבר לזה שהוא הצודק והמוסרי והנכון, עבר פה אחד בוועדת שרים לחקיקה. יש כלל בקואליציה, משמעת קואליציונית, מה שעובר ועדת שרים, לא הוגש ערר, אז ההחלטה של ועדת השרים קיבלה מעמד של החלטת ממשלה, היא מחייבת את כלל השותפים. אני מאמין ומקווה שאף אחד מהשותפים לא יעשה שבת לעצמו. החלטות ממשלה שקיבלו תוקף... לא, אבל יש כאן משמעת קואליציונית, שאם נפרמו אותה, אז היא באמת עלולה לפרום את השרשרת לכל אורכה, ואני לא יודע לאיפה הדבר הזה יביא אותנו. אני מעריך, וזאת אחריות אגב של ראש הממשלה. בוא נלך עד הסוף. אם פורמים, אורית, זה נורא נורא פשוט, משמעת קואליציונית דוד צדדית, או שמקפידים עליה או שלא מקפידים עליה, וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. יש תקציב, יש חוק הסדרים, אני נורא לא אוהב את מיסוי דורה שלישית שכחלון מביא. זה כולל גם את בני בגין? כי דוד ביטן אמר שהוא מחריג את בני בגין. אין דבר כזה, מה פורים מחריג? יש פה איזה נסיכים שיש להם פריבילגיה? קודם כל, יש נסיכים. אני אומר את זה בצורה נורא פשוטה. בהגדרה הוא נסיך. אני אומר לך את זה בצורה נורא נורא פשוטה. אני לא מנהל לא את הקואליציה וגם לא את הליכוד. חבר הכנסת ביטן, בסופו של דבר, יצטרך לגייס רוב לחוק הזה. בסדר, אם הוא יחליט מי הוא פותר, מי הוא לא פותר, מבחינתי שיהיה רוב. האם זה יהיה רוב של אחד, של שלושה או של חמישה, באמת שלא מעניין אותי, הוא יצטרך לגייס את הרוב. זו חובתו, זו אחריותו של ראש הממשלה ושל חבר הכנסת ביטן, כמי שמשמש כיושב ראש קואליציה מטעמו של ראש הממשלה. שוב, אם הקואליציה לא תדע לחשק את עצמה ולשמור על אותה משמעת קואליציונית, זה עלול להיפרם גם בחוליות אחרות. עד כמה ראש הממשלה נתניהו מושך בחוטים מאחורי הקלעים? אנחנו שמענו את ההתבטאויות שלו השבוע על כך שהוא חושש מבית הדין הבינלאומי בהאג, ושהוא לא שבע רצון מהסידור הזה, בוודאי כל עוד אובמה יושב בבית הלבן. ראש הממשלה ודאי מושך בחוטים, הוא הכל מנהל, אין בזה שום ספק בכלל. אני חושב שבמקרה הזה, כאותו מאמר מפורסם של אריק שרון על נתניהו, יש יד ימין ויש יד שמאל, ונתניהו בעניין הזה רוצה דבר והיפוכו. הוא, אני כבר אמרתי כאן באולפן, בניגוד ללפני 3 שנים, הוא בחוק הזה תומך. ועדת השרים, הממשלה בראשותו תמכה בחוק הזה, וזה לא מה שהיה בסיום הקודם של חוק ההסדרה. הוא גם תמך בתאגיד, לא, בסדר גמור, אבל הוא מצד אחד תומך, אבל הוא מבין את הבעייתיות ואת הקושי ואת ההקשרים המדיניים ואת הבעיות המשפטיות וכן הלאה. ולכן אנחנו רואים פה בעצם את ההתנהגות הכפולה הזו מצד קדימה, 2 אחורה עם חוק ההסדרה. החוק כן מתקדם, והוא לא היה מתקדם אם נתניהו לא היה רוצה.
למה הוא מתקדם? כי בלב הדברים, ולא נגעתם בזה, יש פה קרב פוליטי בינו לבין נפתלי בנט. והקרב הזה נמשך בטח מאז יום הכיפורים, ביתר סעד בשבועיים האחרונים, מה שנקרא מי מצמץ ראשון. נתניהו מאוד מאוד היה רוצה, והוא הפעיל כל מיני מהלכים וכל מיני תהליכים, כדי שבנט יוותר ויסוג, והדיבורים האלה על הג וכל ההפחדות נועדו בין היתר לגרום לבנט להיבהל ולסגת. נכון? ובנט דווקא מבין שבסיטואציה הזאת יש לו את היתרון, יתרון הקוטן, מה שנקרא, הוא גם מחזיק את הקואליציה עם, עם שמונת חברי הכנסת שלו, וגם יכול לאיים על נתניהו ולגרום לו להתקפל בסופו של דבר. נכון, אבל תראי, מבחינת בנט, כמו שהוא מסביר את זה, הוא לא רוצה שנתניהו יתקפל. הוא אומר, אני רוצה לפתור את הבעיה של המונה. אתה ראש הממשלה, היית יכול לפתור את זה לפני שנה, לפני חצי שנה, לפני חודשיים. אבל לא, גם נפתלי בנט לא, יכול היה לפתור את זה לפני שנה, לא, לפני שנתיים. לא, הוא לא יכול, הוא לא יכול להנחות את זה משפטי לממשלה, הוא לא יכול להנחות את המנהל האזרחי. זה מה שאומר בנט. זה לא בידיים שלי, אדרבה, אני חיכיתי לך כל התקופה, אתה אדוני ראש הממשלה, חיכיתי שתפתור את זה. תן לך משפט אחד מישיבת הקבינט בתחילת השבוע. הושגו כל מיני פתרונות, או לפחות אמירות של פתרונות. אומר נפתלי בנט לראש הממשלה, תייצר לי דילמה. מה הכוונה? יש את חוק ההסדרה שמבחינת הסיפור של המתיישבים והמונה נותן מענה. הרעיונות האחרים, והם כרגע רק בשלב של רעיונות, זה מתווה נפקדים, זה הטריבונל הקפריסאי, כל הדברים האלה, מבחינת בנט הוא אומר, אין פה בשר, אין פה פרטים, זה לא מגובש, זה לא נותן מענה, ולכן אני כרגע מקדם את החוק, אנחנו עדיין נמצאים במצב הזה. אבל השאלה בסופו של דבר, ודווקא אני רוצה לשאול את חבר הכנסת סמוטריץ', הרי אנחנו נמצאים פה, העניין הוא בסופו של דבר, לפחות על פי כולנו, זה המונה, האם סעיף 7 כן יהיה בחוק או לא יהיה בחוק. האם ההצעה של היועץ המשפטי לממשלה, להעתקה זמנית של תושבי המונה לגבעה סמוכה, אפילו לא להרוס את המבנים, כי אולי לא חייבים להרוס את המבנים, אלא רק לפנות את השטח. למה הדבר הזה לא אפשרי מבחינתכם? או בוא נאמר, אני אלך על מערך טראמפ, בוא נעבור את החודשיים האלה, נוציא את המונה מהסיפור הזה, תעבירו גם את חוק ההסדרה ותוכלו להתקדם הלאה. קודם כל, הפתרון הוא לא פתרון, אנשים הם לא חפצים, אתה לא מזיז אותם היום ממקום למקום, ואגב, אני אגב אמר לך שצריך להרוס, מרבית הבתים בהמונה הם בתים בנויים, שצריך יהיה להרוס אותם, אפשר יהיה להעביר אותם ממקום למקום. אתה לא מעביר אנשים עכשיו לשמונה חדשים. חלק מהם... גם בנייה קלה צריך בסוף להרוס. זה עדיין מבנים יבילים, וחלק זה בנייה קלה, ויש... מיעוטם. לא הייתי שם במקום. מיעוטם יבילים. התמונות האלה לא מאוד גנות. הייתי שם בשטח. חלק גדול מהמבנים הם מבנים מחוברים לקרקע. תסמכו עלינו שאנחנו מכירים, בסדר? מיעוטם יבילים, רובם הגדול בתים שהם קבועים, צריך להרוס אותם. אנשים בשום פנים ואופן לא יתפנו לאיזה מין מעברה זמנית כזאת, שגם בחוות הדעת שפרסם היועץ, גם בצו שיצא אתמול נטע מפקד הצבא ביהודה ושומרון, כתוב באופן מפורש שזה תחום לשמונה חודשים, הם צריכים לחתום מראש, הם מתחייבים אחרי שמונה חודשים לצאת משם. אני לא הבנתי לך את המספר הזה, שמונה חודשים. אז אני אומר תחום בזמן, כי אי אפשר לתקוע בעצם יתד בקרקע. אני אומר דבר נורא פשוט, תחושתי שהיועץ המשפטי לממשלה מנסה לייצר כאן איזשהו פתרון שהוא לא באמת פתרון, רק כדי להכריח אותנו לרדת מחוק ההסדרה, לעזור לראש הממשלה להוריד אותנו מחוק ההסדרה, כל אחד ייתן את הפרשנות שהוא רוצה. אנחנו לא קונים את זה, אבל בעיקר תושבי המונה לא קונים את זה. אבל יהיה חוק הסדרה, אם המונה אתה מוציא את המוקש או את ליבת החוק אם תרצה, אתה מוציא אותו החוצה, יהיה בסוף חוק הסדרה לכלל ההתיישבות ביהודה ושומרון. זה לא המוקש, הרי אם מדברים על ההפחדות של ראש הממשלה מהג או ממועצת הביטחון, אגב שמעתי בדרכי לפה את שגריר ארצות הברית, שאומר בצורה חד משמעית שלא יהיה. אני מציע שעד שאנחנו תורכים להפחיד את עצמנו, אז הוא אמר דברים שאינם משתמים לשתי פנים. לא תהיה החלטה אחת דתית, ארצות הברית תטיל וטו על יוזמה צרפתית, או כל יוזמה אחרת שלא תהיה מתואמת עם מדינת ישראל. לא חושב שיש לנו מה לחשוש בעניין הזה. ופה האתגר הוא לב החוק. אם משווים את החוק... א', נשאלת השאלה, האם שנתיים היינו מבוהלים לשווא? זו שאלה טובה, אבל אני אתן לך תרחיש שאני חושב שיכול לפתור לכולם את הבעיה. שיחוקקו את חוק ההסדרה במתכונת מלאה. זה אומר שהמונה כרגע לא מפונית וכולם יכולים לנשום לרווחה עד שמתחלף נשיא בבית הלבן. אני מניח שנגד... כאילו שמשקל את אומר לשלטון החוק במדינת ישראל... רגע, שנייה אחת. יוגשו עתירות נגד החוק, ואין, כל אחד מבין ש... איך אומרים, החוק הזה הוא לא... הוא מורכב, כן? אף אחד לא מאוהב בו במיוחד. התקע את כל הסיפור כמה חודשים. בדיוק, החוק יהיה, תושבי המונה יישארו במקומם. החוק יידון בבגץ, גם אם בגץ יפסול את החוק, זה לא דבר שנעשה ביום יומיים, זה נעשה בכל תוך כמה חודשים. ואז המתקפה תהיה על בגץ, איך בגץ מתארך על בגץ החוק. ועוד כמה חודשים, כאשר יהיה נשיא חדש בבית הלבן, כאשר לא נהיה מבחינה מדינית עם הגיליוטינה כאן, אפשר יהיה לדון בכל העניין בצורה יותר מיושבת, ואז יסוף לפתור את הבעיה. זה בהנחה שאתה פשוט לא סופר את בגץ.
משום שאתה שוקל שיקולים מדיניים ופוליטיים ולא שיקולים שקשורים לשלטון החוק במדינת ישראל. תראה, אם בג"ץ יהיה מוכן, הייתי אומר, לספוג מכה זמנית בכנף לתקופה הזאת, עד ל-20 בינואר, בסדר, בוא, יש פה, אני לא... אבל אני רוצה לענות, זו שאלה שצריכה להיות מופנית אליי, אני רוצה לומר... בבקשה, אני מרשה לך לענות. אני רק אומר, זה תרחיש יכול לעזור לכולנו לעשות את ההרמונים מהאש. לא דיברת על כולנו בתוך התרחיש הזה. אני רוצה לומר בצורה חד משמעית, וזה לא חשוב אם יאמרו את זה 1,000 פעם, אין פה שום פגיעה בבג"ץ, יש פה את ההפך הגמור, אני יכול לצטט לכם כמה שאתם רוצים, אמירות של אהרון ברק בעצמו, ואין מישהו שהגן על כבודו, מעמדו וסמכויותיו של בית המשפט יותר ממנו, יש דיאלוג בריא בין הרשויות, בית המשפט פסק על סמך המצב המשפטי הקיים, אנחנו מכבדים את פסק הדין, מקבלים את היותו של בית המשפט העליון, הסמכות העליונה שמוסמכת לפרש חוקים, ואנחנו מכבדים את יכולתה של הכנסת, ואפילו את חובתנו אם אתם, ברגע שבג"ץ פוסק את ה... פוסק... מורית, מה זה ביקורת שיפוטית? פוסק בעניין כלשהו, אתם אומרים, אוקיי, אנחנו עכשיו משנים את ה... אבל יש לזה אין ספור דוגמאות. תקחי לדוגמה את החוק... חוק הבשר. עזוב רגע את חוק הבשר. קח לדוגמה את החוק של, כן, אותה מחיקת חובות קיבוצים שעשו בחוק ההסדרים לפני כך וכך שנים. כתוב מפורש בחוק שגם חובות שהם תוצר של פסקי דין חלוטים, אגב, שנוצרו בהליך אזרחי בין שני צדדים, שם יש מושג של סופיות הדיון והסתמכות וכולי הרבה יותר מורכב. החוק קובע מפורש שגם חובות שנוצרו על סמך פסקי דין כאלה בטלים. יש לנו את חוק הגנת הדייר שקובע באופן מפורש שגם זכויות ופסקים שנפסקו בין שני צדדים בטלים, כי חוק הגנת הדייר מייצר עכשיו מערכת נורמטיבית אחרת שתחול על אותו, כן, על אותה מערכת יחסים בין סוחר ומשכיר שחל עליו חוק הגנת הדייר. יש לזה אין ספור תקדימים, זה ממש לא חדש. חבר הכנסת סמוטריץ' מאוד מאוד בקיא בכל העניינים המשפטיים. בסופו של דבר יש בן אדם אחד שזה לא משכנע אותו, וזה שר האוצר כחלון. הוא לא מוכן. אגב, אתה גם את היועץ המשפטי לממשלה. גם את היועץ המשפטי, לא, אבל היועץ המשפטי לממשלה אין לה אצבע. בדיוק, וכחלון כן, עם כל 9 חברי, 10 חברי הכנסת, הוא לא חבר כנסת. זהו, לכחלון אין אצבע בכנסת. אבל הוא אומר, ובסופו של דבר לא הצלחתם לשכנע אותו. אבל יניר, כחלון הוא אחד הוותיקים והחכמים, אני חושב, במערכת הפוליטית במדינת ישראל. ועדיין יש תחנה. רגע, הוא מבין מצוין את ההשלכות של להמשיך ולהתנהל בניגוד למשמעת קואליציונית. הוא האחרון שירצה עכשיו לדרדר את הקואליציה. יש לו הרבה יותר מה להפסיד, אני חושב, מלכל אחד אחר מהשותפים. ממש לא כמו איום, להפך. אני, כיוון שאני מעריך את כחלון, אני מעריך שבסופו של דבר, אני מעריך שבסופו של דבר השכל הישר יגבר, והוא יבין שהוא צריך להישאר קו, אפשר לקיים משא ומתן, להערכתי אפשר גם להגיע להבנות, גם ביחס לסעיף 7, זה תלוי כמובן ברצון טוב. אני חושב שאנחנו נמצא רצון טוב בצד השני. אני אגב, אז ביום שני מה יקרה? אני כן רוצה לומר את אמירה מאוד חשובה. כחלון היה מגדולי התומכים בחוק ההסדרה בגלגול הקודם שלו לפני 4 שנים, כאשר ניסו לקדם אותו סביב מגרון. מגדולי התומכים, התבטא מעל כל במה בעניין הזה. אני חושב שהוא צריך להסביר את ה... בסדר, המהפך הכל כך גדול שהוא עבר בארבע שנים. המצב המשפטי משתנה, אז גם מצב הרוח יכול להשתנות. אז אני חושב שכחלון הוא לא כזה. כן, אני מכיר אותו כאיש פוליטי עם עמוד שדרה ועם חוכמה פוליטית, ולכן להערכתי, בסופו של דבר, השכל ישר נגבר. מחמיא לו כדי לנעול אותו, זה גם שיטה נחמדה. מחמיא לו כי אני מעריך אותו מאוד. אוקיי, אתם תתנו אחד תמורת אחד, כלומר, את חזקת הגיל הרך, יחד עם המואזין, יחד עם ההסדרה, זה הולך... לא קשור לחלוטין, חזקת הגיל הרך היא חוצה מפלגות, אני כידוע מגדולי התומכים בביטול חזקת הגיל הרך, החוק... לא יודע, שמעתי למשל דוד אמסלם, דוד אמסלם מאיים שהוא לא יתמוך בגלל ש... לא, אבל זה חוצה מפלגות, ויש פה ויכוח ענייני, ביני לדוגמה לבין חברת הכנסת מועלם רפאלי, חברתי לסיעה, שהיא כמובן מתנגדת לביטול, אני תומך בחיקום, זה 2 חוקים, אני הגשתי חוק אחד יחד עם חבר הכנסת קיש, היא הגישה חוק אחר, אנחנו בסדר, אנחנו נתווכח בעניין הזה, ולכתי גם בעניין הזה... למה היה בעד הכספים על עניין דירה שלישית, אתה יודע? אני לא יודע למה. אתם הרווחתם את זה שאני פה, אתה יודע, הגעתי כבר. לא, פשוט היה אמור להיות דיון על דירה שלישית, ובסופו של דבר העניין הזה בוטל. דירה שלישית וארנונה, שתי סוגיות. וארנונה, כן, ובמידה בוועדת הכספים פתאום זה לא יתנהל. אגב, צריך לומר שהיום בוועדת כלכלה של הכנסת דנים בפינוי פיצוי לתושבי כפר שלם. להם אין לובי כזה חזק. יש חוק בכנסת שמקודם, נניח על גבעת עמל. אגב, בניגוד לפסק דין, שם גם יש פסק דין לסילוק יד. בין שני אנשים, בין אותו בעלים של הקרקע לבין התושבים, באה הכנסת, הולכת לחוקק חוק. אגב, חתומים עליו דוב חנין ומיכל רוזין, כל אלה שצועקים היום, חוק שבעצם יבטל את פסק הדין הזה, וישאיר את תושבי גבעת עמל בביתם. עכשיו, זה נכון, זה צודק, זה מוסרי. לא הכל, חברים, זכויות הקניין אינם חזות הכל. אבל אתה זוכר שיש הבדל? בין גבעת עמל לבין עמונה? מה ההבדל? הקו הירוק הוא זה שמפריד בין המצב המשפטי. זה לא קשור לבית המשפט. את פסקי הדין של בתי המשפט צריך לקיים, לכבד משני הצדדים של הקו הירוק. לא, זה ברור לגמרי. בעניין הזה אין בכלל שאלה, אבל יש הבדל בין חקיקה שנוגעת...
בוודאי, בין חקיקה שנוגעת לשטחי יהודה ושומרון, זה לא רק, זה גם המשפט הבינלאומי, זה לא רק הבדל פוליטי. זה הבדל שהוא פוליטי בלבד, והקשר הפוליטי, אנחנו מפלגת ימין, אנחנו חושבים שההתיישבות ביהודה ושומרון היא סופר לגיטימית, יהודה ושומרון הם לא שטח כבוש, הדין הבינלאומי לא חל בו בצורה קטגורית, ולכן מותר לנו לחוקק שם. זה עמדה פוליטית. בהערות האלה שלך, חבר הכנסת סמוטריץ', תודה רבה לך.